טוב, ערב טוב לכולם, חברים יקרים. אנחנו היום לומדים נושא מרתק ביותר, יש כמה שאלות. זה משהו שהוא יומיומי. אנשים פשוט שואלים כל הזמן, מה הדין בדבר הזה? אנחנו מיד נתחיל לדון בענייני ברכת אשר יצר. אנחנו רוצים, מתחילים אלא, פותחים אלא, כבוד אכסניה התחילה. אז תודה רבה למשפחת מנשה. גד. משפחת גד, גם מנשה, ש... קדשים את הבית על ידי שיעורי תורה, שמערך אתכם לידה קלה, בנים זכרים, ובנות נקבות, וברכות והצלחות. אמן. יום אחד נסביר למה צריך להגיד בנים זכרים. אתה לא צריך להגיד בנים זכרים? מה זה בנים? לא זכרים? בן זכר. אז קודם כל גם בנים וגם בנות צריך לברך. דבר נוסף, בנים זכרים, הכוונה שאתה רוצה, שאתה מבקש, אנחנו מאחלים, שיהיה לך בן שהוא יהיה כמו עושה מעשה זכר, ולא בן שמתנהג כמו נקבה. קפיש? יפה. עכשיו בן אדם הולך לשירותים לעשות את צרכיו. נכנס, יצא לו קטנים, צריך לעשות אשר יצר. יצא לו קצת, טיפה אחת, צריך לעשות אשר יצר. צריך לטול ידיים קודם, או צריך לברך אשר יצר קודם. מה קורה באמצע התפילה? הוא יוצא, הוא חוזר, הוא שומע קדיש. הוא שומע הקדושה, הוא, הוא באמצע פסוקי דזמרה, הוא יכול לדבר, האם אשר יצר זה הפסק? יש אחד נכנס לשירותים כל 10 דקות, למה? לקח תרופה משלשלת. הוא שתה המון מים, הוא צריך לברך אשר יצר כל פעם שיוצא ונכנס. עוד שאלה שהרבה טועים בה. אחד, נכנס לשירותים, יצא, התחייב ברכת אשר יצר. ברור? יפה. שכח. שיח דעתו, אחרי רבע שעה נכנס עוד פעם לשירותים, יצא. בא להגיד אשר יצר, אני לפני רבע שעה, 20 דקות, נכנסתי לשירותים, לא אמרתי אשר יצר. האם אני חייב עכשיו להגיד פעמיים? זה פשוט לך ש... פשוט לך שלא צריך להגיד פעמיים. שחר, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיו בדברו. אמן. אפשר שהשיעור יהיה לרפואת משה בן ניסן. רפואת כל חולי עמות ישראל, שמואל בשמחה. משה בן ניסן, סבא שלי, ואני אבד לו את הזאת. כן ירצו, אמן. אז אתה תשמע מה דעת השולחן ערוך בזה. ומה נפסק להלכה? לא פשוט שאתה חושב שאם הוא שכח הוא לא יכול לחזור. בסדר? אתה עוקב שם אחרי עניינים? כן. אתה אל דירקטור. טוב. ושאלה אחרונה, אחד אומר, רגע, מברכים ברכת אשר יצר, מתי? כאשר אתה יש לך רווחה. היית עמוס בלכלוך, התנקית, אתה יוצא אשר יצר את האדם בחוכמה. אבל בא אחד, הוא אומר, הרב, איך אני אגיד אשר יצר? נכנסתי לשירותים, איזה צער, איזה כאבים, לא שמעת את הצעקות. אני צריך להגיד אשר יצר או שאני פטור? האם אשר יצר רק אדם שהיה לו רווחה? הוא אדם שזה, עכשיו, הוא עשה בצער. אחד יש לו קטטר, צריך לעשות? לא עלינו, יש לו קטטר, צריך לעשות אשר יצר? לכן זה הדרך. אז הדברים הללו, בעזרת השם, אנחנו נדון עכשיו. נכתב בשולחן ערוך ככה, סימן זין. דין לברך ברכת אשר יצר כל היום אחר הטלת מים, ובו 4 סעיפים. אני רואה שאתה אופטימי. באתי בשרות. ברוך השם, מצטרפים אלינו עוד בחורים. יפה. הלכה א', נכתב כך. שימו לב. כל היום, אני אקרא את ההלכה הזו, נראה, תסבירו לי מה זה. נראה אם יש לו ראש טוב. כל היום כשעושה צרכיו בין קטנים בין גדולים מברך אשר יצר ולא על נטילת ידיים אף אם רוצה ללמוד או להתפלל מיד. מה ההלכה? יש בזה רגילות להרבה אנשים, אפרים, שאדם יוצא מהשירותים אז הוא צריך לברך אשר יצר. דיברנו על נושא של נטילת ידיים, יש כלי, אין כלי, בכל מקרה שוטף ידיו, יש כלי עדיף ועושה את זה לסירוגין, לסדר,
ולא מברך, מברכים רק בשני מקרים, כשקמים בבוקר וכשהולכים לאכול, לפני האוכל לאכילת המסעודה. אומר הרמה, והיו ידיו מלוכלכות ששפשף בהן, אפילו אחי אינו מברך על נטילת ידיים. ובהלכה בית כתוב, הטיל מים ולא שפשף, אף על פי שצריך לברך אשר יצר, אין צריך לטול ידיו, אלא משום נקיות או משום מיקון. מה זה המילה הזו לשפשף? נכנס פה בשעצר, מה אנחנו מדברים פה? מי יודע? אין לו מים. לא. כמה מסתק, רוב האנשים חושבים, כמו שאתה רוצה להגיד, שמדובר פה שהוא עושה ידיים, נקיות ידיים. יש אפשר במידי דמנקי, אבל זה לא הנדון. יש דרך אגב, שאלה בעברית המדוברת, האם יש לומר הנדון או הנידון? כי אם שאומר הנידון למוות. אבל היום משתפשט כבר לומר גם זה וגם זה, נכון? כן. אז טוב, אז השאלה שלנו היא כזו, מה זה נכנס ושיפשף או לא שיפשף? מה כל המושג הזה? אז תדעו לכם כך. הגמרא במסכת יומה, דף חפטת עמוד ב' למטה, ואחר כך למעלה בדף למד, וגם בתוספות שם, גם רעשי, ואם כך. למה אדם צריך לטול ידיו? כמו שעשו הכהנים. הכהנים מה עשו? כתוב במסכת יומה שהכהן לפני שהוא נכנס לעבודה, צריך לשטוף רגליו. וליטול ידיו, אז הגמרא אומרת, לשטוף רגליו אני מבין, למה? הוא הלך לשירותים, מה שהוא אומרת, אסך רגליו, זה לשון נקייה, אז הוא עשה קטנים, אז הוא צריך לשטוף את הרגליים, בסדר, אבל למה את הידיים? כי יש ידוע שיש כאלה שהם לא, אפילו לא נוגעים באמה, זה נקרא, כתוב שלא, כן, בתוספות שאומר שיש מישהו בעל דבר ועניין, הוא לא נוגע בכלל באותו מקום. אז רגליים אני מבין, משום ניצוצות. מה זה ניצוצות? טיפות. טיפות שנופלות. מה הבעיה? אדם ייכנס, כהן, ויראו עליו טיפות של קטנים, של פיפי, על הרגליים, ניצוצות, יגידו, בונה, בונה, זה יש לו בעיה במערכת. מה הבעיה? הוא קורא שופחה. למדום שיש לו בעיה בצנרת, הוא לא יכול להטיל מים לרחוק. אז מה הוא עושה? הוא מטיל קרוב. מטיל קרוב זה מטיז לו על הרגליים. אז מה ההלכה אומרת? ההלכה אומרת... פסול. מה... כן, פרוט שופחה פסול. אז מה יעשה? כל אדם שכתוב ישפשף בידיו, מה הכוונה? ינקה. אחרי נטילת ידיים, נקה. אל תיכנס עם טיפות. נקה את הרגליים. זה נשפשף את הידיו. לכן, מה קרה לרגליים? התלכלכו, צריך לשטוף. ומה קרה לידיים? התלכלכו בגלל השפשוף. בגלל זה, כשאמרו פה שיפ... אמן. לבריאות, כשאמרו פה שיפשוף, התכוונו לכך שהוא מנקה, נקה את עצמו. כן? אז עם הידיים, זה הכוונה שהוא מזלת רגליים, זה הרעיון של השיפשוף. עכשיו, אז ככה. והיו ידיו מלוכלכות ששיפשף בהם, זה מה שאומר הרמ"א. אפילו אורך אני רוצה לבטא. זאת אומרת, גם שיש לך סיבה טובה, רגע, ידיים מלוכלכות. אני צריך לעשות את ידיים ולבר, הוא לא, לא. אתה צריך רק ליטול בלי ברכה. הטיל מים ולא שיפשף, הוא אומר, רגע, אני נכנסתי לשירותים, לא נגעתי. לא שיפשפתי בידיים לנקות. ידיים נקיות. אחד אמר, אני לא נוגע בכלל במקום הזה. אני, יש לי פטנט, אני ככה פותח, זה עושה קטנים, לא נוגע, יש לי עיני שיטות. טוב, אני צריך ליטול ידיים? אומר השולחן ערוך, הטיל מים ולא שיפשף, לא נגע באמה, או לא נגע ברגליים בניצוצות, אף על פי שצריך לברך אשר יצר מזה, לא נפתחת, אתה חייב. לא צריך ליטול ידיו, אלא רק בגלל מה? משום נקיות. זאת אומרת, לשון של הזה, כן צריך ליטול ידיים. כן צריך. משתי סיבות. הוא היה במקום, לא... בדיוק, משתי סיבות. אחת, משום נקיות, שזה נכנסת למקום שיש שם רוח של טומאה. ודבר שני, משום היקון... לקראת אלוהיך ישראל. לקראת אלוהיך ישראל. לא נכנסים לקדוש ברוך הוא, לדבר איתו, שאתה עשית קטנים, אפילו לפני שר, בעריה שתלך, אתה תשטוף ידיים. אז לפני הקדוש ברוך הוא,
ודאי שצריך לשטוף ידיים. או ליטול במקום שאפשר ליטול ידיים. שאלה. אז יש את הדין של נטילת ידיים, יש לשם נטילת ידיים, ויש את הדין לשם נקיות. בדיוק. כל מה שאנחנו עושים פה, זה רק לשום אידו או זה נקיות, או משום היקון. אבל לכאורה זה אותו דבר, מה? גם אני, זה שהוא עם הניצוצו, זה גם נקיות. זה כי הרי הוא לא מברך על נטילת ידיים. בסדר, יחי נמי. זה נקיות, כן? יש שני סוגים של נקיות. זאת אומרת, נקיות מבחינת... רוחני, שזה מקום לא כתומה. כן, אז יש כמה סיבות, נכון. אבל זה עדיין לא מצליח את האדם לעשות ברכה. זה פטור מנקיות פיזית. כי אנחנו רואים במקום שאין לו מים, יכול לעשות דברים אחרים. כן. אמרנו ששעה ואחר נקיות ידיים, אם אין מים. בכל פעם, למדנו שכמו שעבר, בכל פעם שעושה צרכיו בין קטנים, בין גדולים, נאמבר 1, נאמבר 2, נוטל את הידיים, שימו לב, זה הלכה. ואז מבאר שרצה, זאת אומרת, זה הסדר. אנשים יוצאים השירותיים, אתה אומר הרבה פעמים עושים, בואו, אני חושב שרצה את האדם, עושים אחר כך, נוטלים ידיים. לא, הסדר הוא ליטול ידיים. שטוף אותם, טול אותם, אחר כך שרצה. מה קורה, יצאת, פתאום חבר שלך אומר ברכה, פתאום אתה שומע, התגדל והתקדש, שמי רבה, עכשיו אתה, עשית את הנטילה, ואתה מתחיל אשר יצא, או בוא נגיד, לא עשית עוד נטילת ידיים. האם אתה יכול לענות? זה לא פשוט, רבותיי, שהידיים לוכלכות להזכיר שם השם או להגיד אמן. וואלה. אתה. זה נספיק בעזרת השם היום להגיד. וזה תלוי איפה אתה נמצא בברכת אשר יצר. אם אתה נמצא בהתחלה בברוך אתה הראשון וברוך אתה האחרון, אם אתה באמצע, יש מקומות שמותר לך הפסק. אם לא, אתה לא יכול סתם ככה לחתוך בברכה. אז כל פעם שאדם עושה את הצרכים שלו בקטנים גדולים, נוטל אדם ואיך אשר יצר, זה הסדר. שירותים, ידיים לשטוף, ואחר כך אשר יצר. וכשעומד להתפלל לאחר מכן, צריך ליטול ידיו אפילו אם לא שפשף בידיו. אפילו לא נגעת בכלום, לא ניקית את השאריות. ואפילו לא נגעת במקומות המחוסים, בית צ'כי, מתחת לכיפה, משום נקיות וכו'. ומשום עיקון לקרות אלוהיך ישראל, שזה מובא בספר עמוס. הנביא מלמד אותנו, אתה נכנס להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, לא באים בבהלה. צריך היקון. אז חסידים ראשונים היו שוהים שעה לפני, לא ביקשו שעה לפני, אתה לא יכול שעה לפני. מינימום תתיישר בדעתך, ואז תתחיל. לכן יש מי שאומר שאדם עושה את הצעדים לפני התפילה, זה מעין ההכנה. לא הטעם העיקרי. אם יש שאלות, אז תודיע לי, כן? גם תכין לדעת. אתה יכול להגיד להם באמת. כן, רבותיי, למי שיש שאלות, כיוון שזה לייב, אז אתם יכולים לשאול, ומנשה יגיד לי בעזרת השם את השאלות. אבל אם אינו עומד להתפלל, אין צריך ליטול ידיו, אלא אם כן, כי נח אחר שעשה צרכיו גדולים, או שפשף בידיו, אחר שעשה צרכיו קטנים. ואם עשה צרכים בחדר השירותים, אפילו לא שפשף, לא נגע במקום, בטיפות של הקטנים. ואפילו שלא, תמיד צריך לטול ידיים, זה הכלל. מחמת למה עצם הכניסה לשירותים, זה כבר מצריך שטיפה של הידיים. ב', אחר שעשה צרכיו, לא מברך על נטילת ידיים, אלא רק ברכת אשר יצר. מתי זה פעם אחת שאנחנו מברכים ואז עושים אשר יצר? רק בבוקר. כשאנחנו קיימים בבוקר, אנחנו אומרים, ברוך אתה שקידשיו על נטילת ידיים, ואחר כך מיד, ברוך אשר יצר את האדם בחוכמה, וברבו נחמים נחמים חלולים. כן? אולי. דיברנו שהוא קודם. לא חובה להסמיך אותה, אבל זה טוב להסמיך אותה. נכון. אדם יכול בהחלט, אז נשאלת את השאלה, כמה זמן אדם יכול, תסתכל מה, תפתף לך, לא. מסתכל, תקח עוד נייר. אדם, אתה שומע? יאללה, עשה ברכת אשר יצר. בסדר, חד שכח. כמה זמן? כמה זמן עד שאתה יכול להגיד אשר יצר? 72 דקות. אז תדעו לכם שיש בזה דעות, שאחד שאומר כל היום כולו. אחד אומר, מהלך פרסה 72 דקות. יש מביא, החידה מביא, שזה צריך להיות בערך פחות משעה, חצי שעה, שמי שאומר. חכם עובדיה פסק ביחוי דעת, כמדומני חלק ד', ש...
צריך 72 דקות, ככה אנחנו מסכים להלכה. ואת אחרי זה עבר זמנו בטלקורבן. הוא לא יכול להגיד יותר. מעיקר הדין, די שאיתו לאדם פעם אחת ידם, כשיוצא מבית הכיסא אחרי שאתה צחב. נכון להחמיר שלוש פעמים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כמו של שחרית. וצריך מתוך רביעית מים, לא לקחת כוסית של הערק, לקחת כוס גדולה. ומכל מקום, לא צריך דווקא מתוך כלי. ומי שמחמיר מתוך כלי, תבוא עליו ברכה. איזה יד נוטלים ראשון, ראשונה? אז ראיתי שיש... בחילה שאני זה, למה פה שמעתי, אני מה שיודע מהילדות, אמרו לי... ימין קודם. רגע, תן להגיד לך מה אני זוכר מהילדות, כן? ואני לא חייב תגיד לי, כי אמרו לי, סיפחו אותי. אמרו לי, ימין ממלט את הכוס. אבל ימין לא, אבל ימין לא נותן את זה, היא מניחה את זה, כי היא לא משרתת את שמאל. ככה זה, זה לפי הכל קבלה, כן? דיברנו על זה. לא משרתת את שמאל, אז שמאל לוקחת. ושמאל נותנת את ימין ראשונה, עכשיו אמרו לי לא, ימין נותנת את שמאל ראשונה. כן, זה ראיתי גם אני באלקוט יוסף שזה שונה, אני אגיד לך מה אנחנו נוהגים לעשות, זה הכל דבר קבלה. תמנים? אני. ותגיד לי גם מה אלקוט יוסף אומר וגם מה... כי אתה תראה בזה מנהגים שונים, אלקוט יוסף אומר כמו שאתה אומר. מה, אני אמרתי שתי דברים אמרתי. אוקיי, אז ההלכה היא כזאת, אנחנו נוהגים לפי על פי הסוד, שיד ימין לא משרתת את שמאל אלא מניחה, למרות שראיתי בקוצר שמביא שכן ימין מגישה לשמאל. אתה מבין? הכל זה מנהג, אין בזה חובה, יצאת ידי חובה כך או כך. אבל לא מגישה, לא הגישה. אבל אם אתה מעביר את הנדלן מיד ימין ליד שמאל, זה בסדר? ככה מה בלכות יוסף. אבל השמאל שופך על ימין ראשון. שופכת על ימין ראשון. ראיתי את זה גם דמי לי בהלכה ברורה. כן, אבל אנחנו דיברנו על שמאל שופך על ימין. כן, שמאל שופך על ימין, בטח, זה חזר. נאמרו לי שימין שופך להניח. סליחה? דיברנו שצריך להניח. נכון, אז למה אתה חושב בזה כמה שיטות? עשית ככה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אז מה מרן אומר? הוא לא מביא את זה, זה מובן שעושה כמו שהוא אמר מקודם, שמגיש ליד ימין, ליד שמאל, מגיש ליד שמאל, ואז הוא מוזג. אנחנו עושים שלא מגיש, שמניח. גם אני רגיל מניח, מהילדות, לא יודע. אוקיי, עכשיו, חוזרים לשאלה ששאלנו קודם, אז אני צריך להגיד שאלה אשר יצר, נכנס לשירותים, שכח, נכנס עוד פעם, רגע, רגע. אני כבר פעם שנייה, נכנסתי בשמונה בבוקר, עכשיו 9, נכנסתי עוד פעם, אבל בשמונה שכחתי להגיד אשר יצר. האם אני צריך להגיד עכשיו פעמיים? כבר התחייבתי ברכה. או מספיק פעם אחת. אומר השולחן ערוך, צריך לברך פעמיים. וואי וואי וואי. הטיל מים והשיח דעתו מלהטיל מים. יש מי שאומר, תגיד גם 10 פעמים. יש דעות גם 100 פעמים. אז תגיד, עכשיו האדם חזר בתשובה, מה יעשה? 2,000 פעם, כל היום יגיד אשר יצר, להשלים את כל מה שאתה. אני אגיד לכם בסוף מה נפסק, לאן לך? הטיל מים והשיח דעתו מלהטיל מים, שכח. אחר כך נמלח והטיל מים פעם אחרת, עוד פעם הלך פעם שנייה. צריך לברך שתי פעמים אשר יצר. באותו יום או שזה כל, זה נגיד שבוע? באותו יום. עבר היום זה... יש דעות בראשונים שמביאים שאפילו אחרי יומיים שלושה. התחייבת בברכה. אז כמו זה, אני מוכן לחזר בתשובה, צריך לברך של כל ה... אבל לא נסתכח להלכה, למרות שזה נגד דעת מרן. אבל עבר 72 דקות. אז... לא עבר. אני חייב לדלג בשביל זה, כדי לעשות את חטא. ברור במקרה שלא עבר. אם לא ברך ברכת אשר יצר והשיח דעתו ונזכר אחר שחזר ועשה צורה פעם נוספת, לדעת מרן שולחן צריך לברך פעמיים אשר יצר. אולם רוב רבותינו האחרונים חלקו בזה על דברי מרן שולחן ערוך. ופסקו שלא מברך אלא פעם אחת, והוא אומר, יש לחוש לדבריהם, וככה נפסק גם חכם עובדיה פסק בדבר הזה, כדי שספק ברכות להקל, ואפילו נגד הוראת מרן השולחן. וואי, וואי, נו, עדיין, איפה כל מה שאומרים, אין לנו אלא מרן, אין לנו אלא... כן, יש כמה פעמים שראינו שלא כדעת מרן, יש כמה וכמה מקומות. איך אפשר לחלוק על הדעה שלו, אבל? אתה רואה שאפשר, חכמים לא הסכימו, בכל דבר. והעניין עד אחד, אני אגיד לך עוד דבר, דוגמה. נתי הזכיר שבוע שעבר דבר נכון, הוא גם הראה לי את זה ברמב"ם, ואני בדקתי את זה השבוע, שכחתי לדבר על זה. עכשיו אדם רוצה ללכת לעשות ברכה על נטילת ידיים. מה אתה מברך קודם או נוטל קודם? מה אנחנו עושים? נוטלים. אבל מובא בהלכה, גם ברמב"ם, וגם בשולחן ערוך בסימן קנ"ח, וגם מובא ברמב״ם, בהלכות ברכות, בפרק שישי, מובא שמה, שאתה מברך, עובר לעשייתו. מה, אתה אוכל תפוח?
ומברך, או מברך אוכל תפוח, הוא אומר גם פה, תברך ואז תיטול, הכל עובר לעשייתו. אז אומר השולחן ערוך והרמב״ם, צריך קודם לברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, על נטילת ידיים, ואז ליטול. ואז ליטול? כן. מי עובר על זה? ככה הרמב״ם, וחלק מהתימנים נוהגים כך, ובסימן קופנון חט, בשולחן ערוך, אלא מה מביא שם השולחן ערוך, שהיום מנהג העולם, בגלל שידיים לא נקיות, לעשות קודם את הנטילה לשטוף, ולברך לפני הניגוב. אבל ההלכה היא באמת? זה משהו אחר, זה מה שאנחנו עושים. זה מה שאנחנו עושים, זה לא מה שעושים נכון. לא, זה מה שעושים, אתה נותן את הידיים, אבל אתה נותן את הידיים ואתה מברך, ואחר כך אתה מנגב. הבנת? אז בעצם השולחן ערוך, שם מביא את דעת הרמב״ם. הרי שולחן ערוך הוא 80% זה רמב״ם. אז אתה רואה, והוא אומר שהוא אומר שכאילו בזמנם כבר נהגו, אבל למה יעשה? היינו צריכים לברך על נטילת ידיים. עכשיו תביא את המים, תשטוף. רגע, אבל נטילת ידיים זה לא להרים את הידיים, ליטול משהו, שאתה נותן למשהו, אתה מרים. זה הכוונה נטילת ידיים. רצו להגיד, שאו ידכם קודש וברכו את השם. זה נטילת ידיים, נטילת ידיים. לא שטיפת, זה לא שטיפת ידיים. נטילת ידיים זה זה. אין בעיה. אז הוא אומר, שאו ידכם קודש, על נטילת ידיים. עכשיו תברך, עכשיו תיטול. אז באו האחרונים, בראשונים, אחרי הרמב״ם, ואמרו שבגלל שלפעמים ידיים לא נקיות, יש לך לכלוך ביד, איך תעשה עשו ידכם קודש? איך תברך נטילת ידיים? אבל למעשה, הגיוני, הרמב״ם כותב בפירוש, כל המצוות כולן מברך, עובר על עשייתן. לא הניגוב זה נחשב על זה, הסיום של, כאילו, אם הניגוב נחשב, אז עושים בסדר. יש מישהו שפוסק שהניגוב? כן, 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 אז למעשה, הניגוב משלים את המלאכה. אז כאילו לא סיימת עד שנגפת. אז פה מצאו צעד לומר שנעשה את זה אחרי השטיפה. וככה מנהג העולם בימינו גם, תמצאו כמעט בכל מקום. יש מעטים שנוהגים כמו הרמב״ם, אבל עשיתם, וחלק מהתימנים עד היום, ככה ראיתי, אני לא ראיתי במשפחה שלי שעושים כך. הדרדאים, הדרדאים הוא אומר. יכול להיות שהדרדאים, ודאי הדרדאים. הם יהודים? שהולכים, בוודאי. לא, הם יהודים מקובלים, כאילו, או שהם כמו... תשמע, הדרדאים חכמים... הוא אמר לי שהם על הרמב״ם. שיטוב, חכמים עצומים בתורה, הם נקראים דרדאים בגלל שזה דור דעה, שם דור דעה, שהיו חכמים גדולים. מי כתב פירוש לרמב״ם? כל הרמב״ם שיש בידינו היום, כתוב על ידי מי? הכסף משנה. פירוש, מה? אמרת פירוש? תרגום. תרגום, מה תרגום? מי תרגם את הרמב״ם? לא, הרמב״ם מוקר אדם בעברית. שמעת על הרב קפח? כן. יפה, הוא דרדעי. אבל היד החזקה, הרמב״ם מוקר אדם בעברית. המורה נבוכים בערבית. כל מקומות שהוא כתב בערבית, הוא תרגם ופתקו כתב. הרב קפח, הוא מפורסם, בטח, הרב קפח. דרדאי. לא, אני רציתי לדעת אם הם קוראים. אמר לי שהם רק עם הרמב״ם, הם לא זזים. יש מחלוקת גדולה עם הדרדאים בכלל לגבי דברים אחרים, עניינים של קבלה וכו'. בואו לא נכנס לזה, אבל אי אפשר להגיד שהם לא יודעים ספר גדולי, חכמים גדולים מאוד. יש לנו מחלוקת איתם, מה לעשות? אבל לא להגיד שהם לא יודעים ספר. הלאה. אנחנו נראה לך, כן, אם אין לו מים ליטול ידיו אחרי שיעשה צרכה, וזה קורה הרבה פעמים, אין מים. עכשיו עשה קטן, הולכים טיול, אין מים. ינקה, תשפשף את הידיו במידי דמנקה. מה זה? צריך שיהיה דבר קשה קצת. אתה לא מנגב עם נוצות. אתה מנגב משהו קשה, עץ, גזע, עלים, עפר, חתיכת קרטון, דברים קשים. זה חושבים קטנים, היינו עושים את זה. על סלע, על סלע, לא? מפחד קשה, סדין, סלע, בגדים. ויברך אשר יצר. מי עושים חול? אתה מבין? הרב אמר חול. אז זאת אומרת, אדם עשה קטנים, בחוץ, אין לו מים, הוא לא יכול להתאפק. עשה בחוץ עכשיו, הוא לא פטור מאשר יצר. אתה עושה מה שיש כדי לנקות, ואיך אשר יצר. זה לא משנה, אבל קטנים הוא... כן. לא משנה, קטנים הוא גדולים. לא משנה. לא משנה. מה קורה עכשיו לגבי הזמן? שלום עליכם. מה קורה לגבי הזמן? של ברכת אשר יצר. שבו שבו חבר'ה, אתם בשידור חי, שיהיה לכם ברור. אשריכם. מה זה בשידור חי? זה אומר שכל מה שאתם אומרים נרשם לעד ולעולמי עולמין. וזה דרך אגב לא רק עכשיו, כל הזמן.
אבן מקיר תזעק, אתם יודעים מה זה אבן מקיר תזעק? אפילו שיחה קלה בין איש לאשתו, יבוא יעידו נגדו. האדם צריך לשמור את הפה שלו, כל מה שהוא אומר, כל מה שהוא מדבר. כן? עכשיו, אתם שמעתם על הברכה שקוראים לה אשר יצר, נכון? יפה, שכחתי, אחרי חצי שעה נזכרתי. אני יכול לעשות? אני גם מאמין שכן. אם לא ברך ברכת אשר יצר ונזכר בתוך 72 דקות, זה שעה וחומש, בחמישית, אחר שסיים לעשות שכר, רשאי לברך, מעבר לזה אי אפשר. בסדר? זאת אומרת, אני עשיתי, יצאתי מהשירותים בשמונה, בתשע ורבע, תשע ורבע, יש לי זמן לעשות אשר יצר. תשע ושתים עשרה דקות. בסדר? שעה וחומש. אחרי שעבר שנגיד שעה תשע ושלוש עשרה דקות, אני כבר לא יכול להגיד. אז מה אני לא יכול להגיד? בשם ומלכות. אבל אני יכול אחרי שלוש שעות להגיד בלי שם ומלכות. מה זה בלי שם ומלכות? איך אתה אומר אשר יצר? ברוך אתה אשר יצר. ברוך אתה. בוא רופא יכול בעשר, בוא לעשות. עכשיו, אם אתה נזכר אחרי שלוש שעות, אתה אומר, יצאתי מהשירותים, לא עשיתי אשר יצר. אתם יודעים, זו סגולה גדולה מאוד לרפואה. הגוף והנפש, לברך ברכת אשר יצר מילה ממילה. סגולה גדולה ונוראה. אז הוא אומר, אני מאמין מקפיד על זה, לא יודע איך שכחתי. טוב, אמרו לו, אתה יכול לעשות אחרי שלוש שעות, בלי שם ומלכות. מה זה בלי שם ומלכות? במקום להגיד, ברוך אתה אמונה אלוהינו, מלך על אשר יצר, אומר, ברוך אתה אשר יצר את ה... ברוך אתה, אשר יצר את ה... כמו שעושים בשמה ישראל אחרי חצות... ברוך אתה, אופלי גול, בסוף אופלי לעשות, בלי השם ואלוהינו מלך העולם. ותגיד, אין שום בעיה. למה? אבל אם אתה אומר, השם אלוקנו זה שם מלכות? כן, זה מלכות, אלוקנו מה זה? אתה ממליך אותו עליך. מלך העולם, אלוקנו מלך העולם. אמן. הלאה. אמן. עכשיו, אתם זוכרים שכתוב בשולחן ערוך שצריך, אדם לא עשה אשר יצר ונכנס אחרי כמה דקות, ונזכר, צריך עוד פעם, איך פעמיים אשר יצר? פעם שעה... אמן. פעם לפני רבע שעה שעשה, ועכשיו עוד פעם. אבל נפסק להלכה, לא אחד מספיק בחסה על הכל. אם לא ברך ברכת אשר יצר, ונזכר בשעה שהוא צריך שוב לנקמה, אבל לא עבר זמן, אלא זמן קצר, משעה שעשה צריך פעם הקודמת, מה יעשה? מה קרה? אדם בשמונה נכנס לשירותים. שמונה וחמש דקות, אומר, לא, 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 נראה לי, אני צריך עוד פעם ללכת. בדרך לשירותים, אומר, רגע, שיצאתי, לא עשיתי אשר יצר. הוא אומר, בפה, אל תעשה כלום. כנס לשירותים, תגמור, שתצא, תעשה כבר חם של שתי הפעמים הקודמות. מה זה זמן קצר? לא יברך אשר יצר אלא פעם אחת, אשר, אלא אחר אשר שעשה צרכיו בפעם השנייה. אז רוצים להגיד שזמן קצר, שעמדתי חכם יצחק יוסף אומר, עד 30 דקות. זה נקרא סמוך לקרוב, זה כמו שאדם למשל בבוקר לא נעשה נטילת ידיים, עשה נטילה ולא ברך. אתם רואים בסידור מופיע נטילת ידיים, נכון? של הבוקר. אז אם זה תוך 30 דקות, שהגעתם בבית הכנסת, תעשה שם נטילת ידיים, זה בסדר. לא, הרב אמר באחד השיעורים, גם עוד שהוא נזכר שיעשה. לפני כן עדיף. בדרך לבית הכנסת, אתה באוטו, תעשה, תחכה שתגיע בית כנסת. שמה תשכח. אבל אפילו אם עבר שעתיים אני יכול לעשות. אחרי שעתיים לא אי אפשר, אף פעם לא אמרנו את זה. עד חצי שעה. כן, נטילת ידיים. נטילת ידיים. נטילת ידיים. הרב אמר לי באחד השיעורים, אני הבנתי שאיפה שהוא נזכר שיעשה. לא, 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 אתה מדבר על נטילת ידיים של הבוקר? של הבוקר. כן, כן, לא יכול אחרי שעתיים, משהו אחרי שעתיים. לא, הוא לא ברך. עד חצי שעה, נכון? צריך שיהיה סמוך לי, כן. עד חצי שעה וגם זה אמרנו. ניטול עוד פעם. אין צורך, נטילה הוא כבר יצא ידי חובה וגם הפסיד את הברכה. הפסיד את הברכה? בטח. יש הרבה פעמים שאדם מפסיד את הזכות של הברכה. אז הוא מתחיל, הוא משאיר את היום שלו בלי נטילת ידיים? נטילה הוא עשה. נטילה הוא עשה. הפסיד ברכה. ברכה עוד לא מעזבו. אם אדם עשה בנטילת ידיים בבוקר כתיקונה, אז אדם הצליח להסיר את הרוח הרעה. אם אתה לא עושה כתיקונה, אתה מסתובב מהידיים כל היום רוח רעה. אם לא עשית, אתה יודע, את הסירוגין שלמדנו, לא היה מים, או לא עשית את זה נכון, רוח רעה יש.
הברכה עד 30 דקות של הבוקר. כל המקומות שתראה תפתח בהלכה, תראה שכתוב שיהיה סמוך, אף אחד לא אומר זמן. שמעתי מקרה שהרב יצחק יוסף אומר שזה עד 30 דקות. צריך להגדיר את הזמן הזה, מה? הנה, הגדרנו. יפה. עכשיו אחד אומר, אני לא צריך אותו לידיים, ולא צריך אשר יצר. למה? הוא אומר, יצא לי שתי טיפות. אני רציתי, לא יצא לי כלום. טיפה אחת יצא לי. אז זה שהוא יוצא, צריך לשטוף ידיים, בעצם זה שהוא נכנס לשירותים. אבל מה עם אשר יצר? יש שיעור, יש כמות. אמרו לו, רגע, בוא נביא מבחנה, נראה כמה אתה, כמה עשית קטנים. מה השיעור? כמה? ששגיד אשר יצר. מה? אין שיעור. אז האם טפה אחת גם? אני לפני, כשאתה שואל אותי, כן. למה? מה ההיגיון? אני אומר, נסית, יצא, נכנס לשיעור, נכנס, תרוויח. אוקיי, אני שומע מה שאתה אומר. מה אומרת הברכה בעצם? אתה מהלה את הקדוש ברוך הוא שעשה לנו קווים, נקווים, חלולים, אם יסתם, אם זה, אנחנו מודים לו. אז מה הבעיה? אם יצא הרבה או קצת. סך הכל זה ברכת הודעה לקדוש ברוך הוא. אין שיעור להשתין מים, כי אפילו לטיפה אחת חייב לברך. שאם יסתם הנקב, מלהוציא הטיפה ההיא היה קשה לו, וחייב להודות. מי שפעם נסתם לו בגלל אבנים בכליות וכן דברים כאלה, השם מרחם. יש אחד, יצא מהמקלחת במשך יומיים, יש לו מים באוזן. כל היום הוא עושה ככה. מה נכנס לו? מים. כל היום הוא ככה. הוא הורג אותו. כן. המים יתפסו לו שם בזה. בבריכה, זה קורה בבריכה. לא יוצא. מה קרה? נקבים, נקבים. שאם יסתם אחד מהם, הוא יפדם. כמה זה מציק. זה יצא, אל תדאג. אבל זה ראית כמה זה מציק. כמה צריך להודות לשם שיוצא אוטומטית? אנחנו מקבלים את זה, מובן מאליו. הלאה. כמה זמן אנחנו? אנחנו כבר מסיימים את זה. תת. אומר ככה. אחד יצא מהשירותים. הולך לאוטו. יושב באוטו. הוא אומר, רגע, אני... איכשהו, לפני שהוא מתניע... היי, אני עשיתי, אני זוכר שתפתי ידיים, אבל לא זוכר מה עשיתי אשר יצר. יעשה או לא יעשה? שפת ברכות להקל. נכון. זה ברכה לבטלה. חשש לברכה לבטלה. אז אתה אומר, חשש ברכה לבטלה לא יעשה. לא, שפת ברכות להקל. מי, אם נסתפק עם ברך אשר יצר, לא חוזר ונברך, ספק ברכות להקל. ואפילו אם עשה צרכיו פעמיים, ולאחר מכן נסתפק אפילו עם ברך פעם אחת, לא חוזר מברך, במקום שיש לכם ספק, אל תברך. רגע, אז אם... תדע לך בהלכה, יש לך עכשיו פרי. אתה אומר, רגע, מה מברכים על זה? זה מזונות או המוציא להם? אדמה. אתה שומע? אתה חייב להסתכל עליו. רגע, יש עכשיו קרה פה איזה משהו. כן. מה קרה? שמה? אמרתי העץ. לא, מה עושים? זה קורה הרבה באמת לאנשים. מה? אמרתי העץ, לא יודע. על האדמה. אז אתה חייב לך אדמה. אבל הוא אומר, תעשה אדמה ואין ברוך. אבל הוא אומר ברוך שם, ברוך שם. בוודאי, ברכה שלמה. אדוני ברוך העולם, בורא פי אדמה. אמן. אבל צריך להגיד ברוך שם כבר מלכותו, הברכה הקודמת. הוא לא הספיק, הוא לא הספיק. זה בתוך כדי דיבור. למה? אם אתה תגיד על מלון שזה אדמה, עץ, אמרת שקר. אדמה יוצא ידי חובה על העץ, העץ יוצא ידי חובה אדמה. הפוך. כי הכל בא מאדמה. עדיף אדמה. כי הכל בא מאדמה. לא. אז מה אחד יגיד? אני כל זה אני אגיד. הכל מה שכל הפירות אני אגיד בורא פרי האדמה וזהו. לא, צריך לברוא את הברכות. צריך שיהיה. אם אני ברכתי על הענבים בורא מיני מזונות. לא יצא. יצא. לא יצא. יצא. ההלכה שיצא למה? כי זה מזין. מזין. זה מזין. יצא דחמה. בתפוח. אם אמר, הכל מזין. הכל אתה יכול, הכל מזונות, אתה יצא הכל לדחות. זה לא הברכה שלה, היא לא ברכה מתוקנת. אבל יעבד. עכשיו אחד אומר, רגע, מה מברכים על זה? זה המוציא לחם, אחד שהוא קצת הראש לא עובד. המוציא לחם או שזה שהכל? מה אומרים לו? אם אדם, הכלל אומר ככה, אם אדם לא יודע מה מברכים, עדיף אל תברך בכלל. נגיד שהוא לא יודע שיש הכל אפילו, לא יודע שיש הכל. אם הוא יודע שהכל פתור, בסדר, עושה שהכל. עדיף אל תברך מאשר תברך ברכה לבטלה, תזכיר שם השם לבטלה. כי מי שמזכיר שם השם לשווא, כתוב לא ינקה. המכה מגיעה מיידית. בברכה היא מדרבנן. למה? אצל הקדוש ברוך הוא, יש לו שם קדוש,
שאפילו הוא נכתב, אנחנו לא מזכירים אותו כמו יוד והי ווה והי. צריך להיזהר, יש כאלה אומרים, בחיית אמוני, אני אומר לך, אני אכנס פה, אני... זה לא. אתה יודע כמה אנשים יש לו על הראש שלו? מיד קיצצו לו כמה שנים מהחיים. פשטות ככה. אין כמעט שום דבר בתורה שיש עונש מכה מיידית חוץ מזה. מביא המעם לועז שאדם שמזכיר שם השם לשב, מה קורה איתו? זה חמור משבת. העונש הוא מיידי. עכשיו? לא, זה יותר גבוה בזה. לא, לא, אתה זה שקשיב. פעם היו משביעים מישהו לדוגמה, נכון? הוא אומר לו, תגיד לו, הוא אומר שאתה חייב לו $1,000. ואני שילמתי לו. השעידים? לא. זה אחד הטעות שאנשים עושים. אם אדם נותן כסף למישהו ולא מחתים עדים או אין לו שטר, כתוב זה אחד מאותם שזועקים ואין לא מקשיבים להם. יכול לזעוק עד השמיים. למה? מילה שלך מול המילה שלו. למה שיקשיבו לך? יש לך עדים? לא. יש לך שטר? לא. יש לך הביתה. מה אתה רוצה שהדיין יחליט? מה הוא נביא? אז אומרים לו, מה היה בזמן התורה? אומרים לו, רגע. אתה מוכן להישבע שהחזרת לו את הכסף? אז מה היו עושים? הוא אומר, אין בעיה. או הלך, נשבע, בסדר. יש הרבה מה היו עושים? הוא אומר, לא, אני לא רוצה להישבע. הוא החזיר את הכסף. הוא יודע שיחזיר. הוא מוכן להפסיד $1,000, לא ללכת להישבע. אם אני אגיד את המילה לא נכון, אני אזכיר שאם השם לא נכון, עשה טעות. קח את $1,000 ותעזוב אותי בשקט. עד כדי כך אנשים יהודים להעריך, וגם בימינו צריכים. היום מחליטים אותו גם, זה פחד אלוהים. מעבירים אותו חדר חשוך ונר וכל זה. מורי ורבותיי, להזכיר שם השם זה לא פשוט. אתם יודעים, יש מקומות מיוחדים שהיו צריכים להזכיר שם השם סתם לפעמים, אבל זה לא סתם, כי זה חלק מהדין, שאחד למשל קילל את הקדוש ברוך הוא השלום. אז אומרים לו, צריכים לשמוע עדים, להגיד לו, מה הוא אמר? אז העד צריך לחזור על שם השם, בשביל... הוא היה פחד פחדים. על מה אתה מחזור שם השם? רק בגלל שזה בשעת הדין, אני לא צריך לחזור שוב פעם. כי הוא צריך להגיד את המילים בדיוק, אם לא, לא דנים את אותו אדם שאמר. אנשים מפחדים. היום? נכה, אללה, בבאללה. בחיית המוני, בחיית... הלו? שם השם, למה אתה מקצץ לעצמך מהפרנסה? מה החיים? מה השנים? בואו לא נכנס לדרגות, מה חשוב ממה? הכל חשוב. אמן. הלאה. כן, עכשיו אחד מסכן, לקח תרופה משלשלת. היה לו עצירות אחרי שבת מרוב חמין. והיה לו חסימה. נתנו לו לשתות מיץ שזיפים, או איזה תרופה מדוקטור תום. הבן אדם כל 10 דקות בשירותי. הוא אמר, כמה שרצה אני אגיד? אולי אני אגיד פעם שעה, או כל פעם שאני יוצא, מה הכלל? מי שנצטרך לנקבע מספר פעמים בתוך זמן קצר מחמת שיש לו חולי במעב או מחמת ששתה תרופה המביאה לידי שלשול, צריך לברך אשר יצא אחר כל פעם שעושה צרכיו. ומכל מקום, אם אחר שעשה צרכיו מיד מרגיש שהוא תכף צריך לעשות צרכיו, לא לברך אשר יצא אלא אחר שסיים לעשות צרכיו. זאת אומרת, הוא יצא מהשירותים, יצא. הרבה פעמים זה קורה, אתה יוצא, עושה שתי צעדים, אני אומר, לא, לא, רגע, אתה מרגיש שאתה... לפעמים שאדם נעמד, מערכת העיכול מסתדרת, ואז יש עוד פעם זרימה, נכון? לפעמים אדם שותה קפה... תמיד. לי זה קורה, אני מודה לקדוש ברוך הוא כל פעם שהוא... פעם הייתי... בגלל שיש בזה חומצה, יש בזה אסיד, אז זה משחרר. לא, אני אומר פעם, אבל לפני שזה, אז הייתי אומר, מה עוד פעם, למה זה ככה? עכשיו השתבח שמו שמזכה אותי בשבת נגיד? שם מזכה אותי לה... אבל אמרת לי משהו על היציאות. השם מזכה אותי, אחי. אני עכשיו מצאתי איזה משהו. אמרת לי ש... סטור סופטנר. אוקיי, נו. וזה חביבי. יותר טוב מה שדקת אותו מנתן? הכי טוב שהיה עד עכשיו. מה זה עושה? תראה לי מה זה אחר כך. מה זה? משהו כימי? לא. נכון. אוקיי, בוא נדבר על זה אחרי זה. אוקיי. נכון, מה זה? עומר. אוקיי, מי שיש לו... מי שמהאנשים פה המליץ על זה. יפה. זה עושה לך הרבה, אתה לא מבין? כן. אם אתה הולך ברגע, זה עוזר. בסדר, נכון, צודק, זה... לא, אז אני אומר, אז כל דבר אתה צריך להסתכל... מה שאפי אומר, ללכת ברגל זה דבר בריא, וזה מניע את הבטן, זה כימיקלי מודי כמו שצריך, זה בריאות. הלאה. אנחנו כבר מסיימים את העניין הזה. מי שיש לו אדם מסכן לו עליכם, יש לו חולי שהוא עושה צרכים מתוך כאבים, ועדיין צריך להודות לשם.
אם לא היה יוצא היה מת. הרעלים שיש בגוף, אם אדם לא משחרר עם יד, זה מתחיל לצאת רעלים מתוך החלל הבטן, וזה נזק מצטבר ברבות השנים. אדם שיש לו קטטר לא עלינו. גם כן צריך לברך אשר יצא כל פעם שיצאו ממנו טיפות, והפסיקו לצאת. יש לו הרגשה, אדם גם שיש לו קטטר, יש לו הרגשה של השתחררות. כן? עד לכאן. אוקיי, עכשיו אחד אמרו לו, יש לך קטנים? הוא אומר, למה צריך להביא בדיקת שתן? לא, לך תתאמץ, תתאמץ, תעשה. הלך, תתאמץ, הוציא. גם צריך להגיד אשר עצר? זה לא בא לו טבעי. לא צריך להגיד. זה היה במאמץ. כמו שאוהב שותה מים בשביל תרופה. וכן מי שהוא צריך לתת מעט מרגליים לבדיקה, צריך לברך אשר עצר, כי סוף כל סוף מה זה? עד רגע, מה המים של רפואה לא צריך לברך? שהוא לא לצמאו. מה הוא אחי, שתית? מה זה קשור? רבותינו גזרו כך. השותה מים לצמאו, מברך, שהכל נדרו, וזה רק במים. רק במים. פשטייס, שאר מהשקעות, אם אדם טעם, או שתה קולה, אפילו לא צמא, מברך. למה? כל עוד שהחך נהנה, אדם מברך. אז במים יש גזירה מיוחדת, יש דין מיוחד, שרק אם אתה צמא, אתה יכול לשתות ממייה שלמה כל 5 דקות בטיול, לא מברכים. פעם אחת. למה? הוא מדריך המן לשתות, שלא נתייבש, אני לא צמא. מה אם אתה מברך רק כשאתה צמא? עכשיו, יש סיטואציה שקורה הרבה פעמים לאנשים. נכנס לשירותים, יצא, פתאום שומע בית הכנסת קדיש, קדושה. עכשיו, הוא לא יודע מה לעשות. עשיתי על הידיים, נברך, התחלתי אשר יצא, לא אשר יצא. שימו לב, זה מאוד פשוט. מי שהתחיל לברך ברכת אשר יצא, ובאמצע הברכה שמע קדיש וקדושה, אם הוא כבר התחיל בתיבות, הכלל אומר ככה. אם אתה באמצע ברוך אתה השם הראשון, או ברוך אתה השם השני, לא עוצר. אבל ברגע שאמרת ברוך אתה, אמונה אלוהינו, מלך העולם, אתה תגיד, אשר יצר, נכנסת כבר לתוך הברכה, עונה. אבל אם אתה באמצע ברוך אתה, אתה מדבר לקדוש ברוך הוא עכשיו, ברוך אתה השם אלוהינו, בשם התקדם, התקדם, שם ירבה, מלך העולם, לא עונה. תמשיך את הברכה רגיל. כן, אשר יצא את המשמע רבה, אמן, יכול לענות, צריך לענות. אחרי שהוא יצא מה... בדיוק. יש שאלה פה מהקהל. כן. שואלים... מי שואל? יותר נכון, אשתי שואלת, מה בנוגע לאנשים הרות, שכל פעם צריכות ללכת, תגיד עכשיו היא כמה בלילה, עכשיו כמה פעמים. או, אנחנו נגיע תכף לעניין של הלילה, מה קורה כשהיא ישר הולכת, או כל אדם שהולך בלילה, אם עשה, אם לא עשה, באופן עקרוני, צריך לומר בכל פעם שאדם יוצא, אשר יצא, הוא מרוויח מזה. עכשיו נתן לך הזדמנות, תגיד ברכה, תרוויח מצווה. אפילו הוא אמר, אם שיכריחו אותו להוציא שתן, הוא מי שהחל לברך בכלל אשר יצא, באמצע הברכה שמע קדיש וקדושה, אם כבר התחיל בתיבות אשר יצא, פוסק ועונה, כדרך שפוסק באמצע קריאת שמע וברכותיה. דהיינו שעונה 5 אמנים משום של קדיש, אמן ישם מרבה, עד עלמה יתברך, וברכו, ופסוק בקדושה, שמעת הקדוש קדוש אומר, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, לעומתם משבחים ואומרים, אתה צריך לענות, ברוך שם כבוד מלכותו, עד עד. וממשיך מאחרי זה, אחרי שהוא מסיים, ממשיך מאיפה שהוא הפסיק? לא, עונה ברכות, בתפילה? לא, הוא באמצע עכשיו אשר יצא. הוא לא ברוך, הוא באמצע. כן, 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 כן. בנקבים נקבים, אשר יצא, אומר אמן, הוא ממשיך, לא חוזר אשר יצא. לא, הנקבים נקבים, בדיוק. אבל אם נמצא בתחילת הברכה, דהיינו שהתחיל רק ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, או שהגיע לחתימת הברכה, ברוך אתה השם, לא יפסיק כלל. אז נתתי לכם את הכלל הידוע, שאתה נמצא בברוך הראשון, בברוך השני באמצע, לא מפסיק. באמצע הברכה צריך להפסיק. אם אחר שיצא לנקביו, קודם שיטול ידיו, שמע ברכה מחברו, או קדיש או קדושה, הוא אמרה ברג שמה רעם, צריך לעשות, אנחנו נדון בזה, מתי צריך לעשות את הברכה, כי צריך שיהיה את הברג והרעם ביחד, לחכות עד שזה יהיה ביחד, לא כל אחד בנפרד. ובוודאי, אם ימתין עד שיטול ידיו יפסיד המצווה, כן? האדם עכשיו יצא מהשירותים, האדם שלא מלוכלכות. איך הוא בא לברזייה, פתאום הוא שמע מישהו אומר, נטילת ידיים, מישהו בערך נטילת ידיים לפני האוכל, מישהו בערך בורא פרי העץ, עכשיו הוא אומר, רגע, איך מה אני אעשה? אמן לו, אני יודעים שלך לחוד בשירותים. אז מה, הלכה עונה אמן? הוא ימתין עד שישטוף ידיים, הברכה כבר מתי תגיד אמן? יעני אמן, הוא אחרי הקדיש, אחרי הברכה, וכן לקדושה, וכן נברך על הברק והזם. ואם יספיק, טוב יותר שקודם שיענה, שיפשף ידה, במידה דמנקה. זאת אומרת, הוא עכשיו יצא בשירותים, פתאום הוא שומע, קדיש, קדיש, הוא רואה שמתחילים להגיד, יתגדל, יעשה ככה,
בבגדים שלו, כן, יכול בבגדים שלו, יכול בקיר, ואז תענה, זה נקרא שאדם מנקה ידיו במידי דמנקה, במשהו שיש לו כוח לנקות, קיר, זה לא ניקיון הכי טוב, בסדר? אבל זה כדי שלא תגיד... ואתה מנסה אותו דבר, תעשה ככה, מהר כזה, כן. בלי ברכה? בשביל לענות אמן, אחר כך תעשה נטיית ידיים, שזה בלי ברכה, ואשר יצר, זה בלי קשר, זה כדי לענות אמן, לא עם ידיים מתונפות. זה לא על הבגדים? ואם יספיק, טוב, כתוב שאדם לא ינגב ידיו על בגדיו אחרי שנטל ידיים, כי זה קשה לשכחה. יש אנשים שעושים, אנחנו קורא לכם שמשך, אתם שוכחים הרבה דברים. מה רציתי לעשות? אתה נכנס לזה חדר? רגע, למה באתי לפה? איפה שמתי את הזה? מה עם הזה? אתה שוכח דברים. למה? אתה עושה פעולות במשך היום שאתם גורמים לשכחה. דוגמה, אדם מוריד שני בגדים ביחד. הוא לובש את הבגדים ביחד. כן, זה שם. זה גורם שכחה. מובא על פי סוד, מובא גם בית ספר טעמי מנהגים. למה זה קשור לשכחה? כי יש כל בגד, יש אור המקיף שלו. ברגע שאתה שם שני בגדים ביחד, אז אתה גרמת מקום לאורה, גרמת לחשיכה. אז הורדת או לבשת ביחד. כל שתוריד אחד, אחד תן לכל בגד האור שלו. אז אתה עשית ככה, במקום אורה עשית חשיכה. חשיכה זה אותיות, שכחה. זה גורם לשכחה, זה הכל, זה על פי הסוד, זה הטעם, בסדר? יש פה מישהו ששואל, למרות שיש על ידיו תומה, עונה אמין, למרות שיש על ידיו תומה? כן. כן. עונה אמין. כדי לא להפסיד את האמין. כן. כדי לא להפסיד את הברכה של האמין. כן. אז, ואם יספיק טוב יותר, שקודם שיענה, שפשף ידה במידי דמנקי, עוד צרור, אבן, עפר, קיסם, כותל, קורה, מטפחת קשה, סדין, מפה, בבגדיו, אחר כך יענה. עכשיו, אם הוא שפשף את הידיים שלו, במקומות המחוסים, מה זאת אומרת? יצא מהשירותים, שיוצא מהשירותים, הוא מגרד פה מתחת לראש, ככה. או מגרד בבית השחי, אמרו לו, בוא בוא, קדיש, קדיש. הוא לא יכול לענות. אמרת, מה, אנחנו מנקים את הידיים על המכנסיים. זה אין בעיה, אבל זה לא מקומות המחוסים. ממש לגבוע במקום. אתה גורם במקום, זה כבר אסור לך לענות. אתה צריך לשטוף את הידיים קודם. תדעו לכם שמקומות המחוסים יש בהם טומאה. זה על הגב שלך, אתה נושא את זה איתך כל היום. כמו בית השחי. כן, בית השחי, מקומות של הרגליים. זה נקרא מקומות המחוסים פה. לכן תראו מישהו באמת שומר תורה ומצוות, הולך עם שרוולים ארוכים. הוא מקפל אותם עד לפה, שלא בטעות, ייגע פה. הבנתם? ראיתם פעם, ראיתם פעם, חכם בתורה הולך עם שרוול קצר? ראיתם רב הולך עם שרוול קצר? אם הוא הולך עם שרוול קצר, תשאלו אותו, למה הוא הולך עם שרוול קצר? לא מדבר עכשיו שעושים ספורט. זה מה שאדם מתנהל ביום יום, באורח ימיו, אם אדם הולך בית כנסת, לא תפילה, הוא לומד תורה. מותר לו קצר מתחת לז'קט. מתחת לז'קט. לא אסור, אתה מסתכל בזה שאתה תיגע. חוץ מזה מתעמי צניעות, אדם בהחלט צריך ללכת עם שרוולים ארוכים. אני לא אומר את זה כלפי כולם, אני לא חייב אף אחד, אבל אדם צריך לעשות, כן, שרוולים ארוכים זה הדבר הכי טוב. טוב? רגע, אז מה? בוא נסיים את זה. מה הכוונה? מה הכוונה? רגע, אם עכשיו אני הולך עם זה ואני עושה ככה. על בסדר, אבל איתך. אתה חייב ליטול ידיים. מה פעם אחת התירו לך לגוע פה שאתה שם תפילין? פה. ואם נגעתי פה, לך תיטול ידיים. כי פה לא התירו, פה לא שם עם תפילין. אבל זה מכוסה. אבל שמת תפילין, נגעת, פה, התירו. טוב, לא נגע על הכיסוי. על הכיסוי אף פעם אין בעיה. אם אני רוצה לגרד פה, אני עושה עם הכיפה, אני מערבב אותה, וזהו. או שאמרת שעושים על המכנסיים, אם גרדת עכשיו בראש. בדיוק, יפה מאוד. אז באיזה מקומות יש בעיה? אוקיי. מקומות מכוסים שהוא מכוסה, ואתה מתחת לכיסוי. או ישבת מכסיים קצר וגירדת מתחת למקומות הזה. זה נקרא מקום שהוא באופן טבעי צריך להיות מכוסה.